אחת ההפתעות הכי גדולות שיצא לי לראות, הסרט טטריס, סרט ביוגרפי שבשלב גם קומדיה ומתח. אפל פשוט שיחקו פה עם הסרט הזה, ציונים פה למעלה, ובואו ניכנס לתקציר. אז כמו שבטח הבנתם, זה סרט פשוט ביוגרפי על איך קיבלנו את המשחק טטריס, אחד המשחקים הכי מוכרים בעולם שבנו את עולם הגיימינג, והסיפור הזה מספר את כל התהליך שבן אדם אחד עבר כדי להביא לנו את המשחק הזה. סיפור אמיתי, סיפור ביוגרפי, סיפור שאני חושב שהמון אנשים עדיין לא מכירים, סיפור שמערב את ברית המועצות ואת המלחמה הקרה בין ברית המועצות לברך שאר העולם, אבל בעיקר אמריקה. והסרט מתאר בצורה מדהימה את הנחישות שיש לבן אדם כדי לעשות את מה שהוא מאמין בו, והוא לא טעה, הוא לא טעה. טטריס היה משחק מטורף בזמנו, והוא היה בלוק בסיס להרבה מאוד דברים שאנחנו מכירים היום. אני חושב שזה פשוט סרט מעולה, והוא לא שווה, הוא חובה לצפייה, אז אני שם עליו חותמת.